היי חברים, מה שלומכם? בסרטון הזה אנחנו נדבר על רכישת אחסון דרך יופרס, שזה מערכת אחסון מאוד מאוד טובה שמתחברת לוורדפרס בצורה מאוד פשוטה, נעימה, פשוטה, מחיר טוב, הכל ככה מצוין. אנחנו נרשום בגוגל יופרס וניכנס לאתר. הם אפילו נותנים 30 יום ניסיון. ברגע שאני לוחץ על זה, אז יש לי אפשרות לבחור חבילה לפי הצרכים שלי. אישית אם יש לי אתר אחד, וככה הלאה לפי הצרכים שיש לי. ברגע שאני לוחץ על התחילו 30 יום ניסיון, אני מגיע לדף שבו אני יכול לשלם על החבילה, לראות שהפרטים שלי נכונים, ולקבל חשבונית במייל ופרטי כניסה לממשק של יופרס, שככה הוא נראה. את השם שלי, את כל האופציות שיש כאן, אתר כבר יש לי, אז יש לי כאן את האפשרות לנהל אותו. ובהנחה שאין לי אתר, ואנחנו עושים את זה עכשיו מההתחלה, אז אנחנו לוחצים על הוספת אתר. אנחנו בוחרים את המיקום, נבחר ישראל, אני אקליד איזושהי כתובת רק בשביל התרגול כרגע, auriisrael123.co.il, אני אראה שהיא זמינה, אני רואה שהיא זמינה לשימוש, אפשר להגדיר אותו עם www בהתחלה, ולחץ על הוספת אתר. כמובן שהדומיין שאתם מקלידים זה דומיין שרכשתם, אתם יכולים לרכוש אותו דרך MyNames, כמו הסרטונים הקודמים שהראיתי, וגם חשוב לדעת שבדומיינים, MyNames זה חברת בת של יופרס, אז ברגע שנלחץ על רישום וניהול דומיינים כאן בצד, נגיע לשם ונוכל לרכוש את זה דרך שם. הוא אומר לי שהאתר שלי נוצר בהצלחה, יש לי כאן כל מיני אופציות, להעביר אתר משרת אחר, לשכפל תוכן מאתר קיים, לטעון תבניות, להעביר אתרים דרך יופרס, ולהתקין את וורדפרס, שזה מה שמעניין אותנו כרגע. אנחנו יכולים לבחור כאן שם לאתר, שפה, שם משתמש, אימייל וסיסמה, ולהתקין את וורדפרס. כרגע אני לא אתקין כי הוא כבר מותקן אצלי. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה אחר כך. כאן בניהול של האתר שלי, של auriisrael.co.il, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כפתור שנקרא התחבר אל ממשק הניהול של וורדפרס. ברגע שאני אלחץ עליו, אני אגיע כאן להתחברות שמשתמש, אני אלחץ לוגין, והנה הגעתי לוורדפרס שלי. עכשיו, כדי שזה יקרה, דבר מאוד מאוד חשוב לעשות, זה להיכנס להגדרות, להיכנס לניהול אזור DNS, ניהול DNS, לגלול למטה, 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 לראות את ה-name server 1 ואת ה-name server 2 שיש לנו כאן. ברגע שאני אכנס ל-MyNames, ששם הדומיין שלי נמצא, ואני אראה שיש לי כאן דומיינים. אני אלחץ כאן בצד על שלושת הנקודות ויעשה ניהול דומיין. אכנס לשרתי שם. ואת מה שהיה לי כאן, אם אתם זוכרים, את ה-NS1 ואת ה-NS2, אני פשוט אדביק כאן, אני אעשה שמור. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור להשתמש בשרתי שם מותאם אישית, כדי שיהיה לנו את האופציה להקליד אותם, לשמור את זה. לעדכונים האלה לוקח 24 שעות בדרך כלל להתעדכן, עד 24 שעות. ולאחר 24 שעות, שחיברתי בעצם את הדומיין לאחסון, ונכנסתי לכלי ניהול האתרים שלי, לכלי ניהול האתר שלי, שהוא לצורך העניין auriisrael.co.il, אז הכפתור הירוק של להתחבר לממשק ניהול הוורדפרס, יופיע לי ואני אוכל להיכנס אל האתר שלי. וככה אנחנו מחברים גם את הדומיין לאחסון, גם רוכשים אחסון דרך יופרס ומתחילים להשתמש. יש לנו כאן אופציות נוספות של תוספים, של הגדרות, של הבטחה, הרבה מאוד דברים שאתם יכולים לשחק ולראות. ומכאן אתם כבר יכולים להתחיל להשתמש ולהצליח. שיהיה לכם המון המון בהצלחה. נתראה בסרטון הבא.